זהו, אז מי שנשאר ודאי מעוניין בנושא שלי, אני גם באקדמיה, גם באוניברסיטה בן גוריון, אלה דיברה על קורסים, ופה אני מדבר על מחקר. אני בעצם פיזיקאי, אבל אני שייך למחלקה לכימיה, ואחד הדברים שלקחתי את מטלאב כדי להריץ סימולציה של תגובות כימיות, שבעצם אנחנו עובדים עם קבוצה ניסיונית במעבדה, והם מריצים, הם עושים ניסיונות של תגובות קטליטיות, ואני לא רוצה להדגיש את הכימיה פה, אלא את הצד המטלבי של הנושא. אז קודם כל זהו, אנחנו במחלקה לכימיה, ויש קבוצות ניסיוניות, ולעומת בפיזיקה, בכימיה, אין כל כך הרבה יש תיאורטיקאים, שימוש במטלב הוא נפוץ, אבל לא עד כדי כך כמו בהנדסה למשל. המערכת שלנו, רק קצת להבין את הרקע, יש לנו קטעים, סגמנטים של E ו-N שהופכים להיות T. אוקיי? זה הכימיה, זה המינימום שאתם צריכים לדעת להבין. T זה איזה טמפלייט, וה-E ו-N בתגובה כימית, זה השמות E ו-N זה לקוח מלשון של פפטידים, כי זה מה ששייך לנו במקרה שלנו, אבל זה יכול להיות כללי. ה-E ו-N יכולים לייצר להפוך ל-T, רואים את גם לפי הצבעים. עכשיו, חוץ מהתגובה הזאת שהיא למטה, זה יכול להיבנות גם בצורה קטליטית. זאת אומרת, אם אתם רואים את ה-E ו-N, הופכים להיות ENTT, וזה הופך להיות TTT. בסוף ה-TTT, שזה תרכובת של שלושה טמפלייטס ביחד, שנדבקים ביחד, ה-TT, הדימר של ה-TT, הוא יכול לעזור לסייר לתגובה, הוא נדבק ל-E ו-N, זאת אומרת, העליון, התוצר של התגובה העליונה, זה אותו תוצר כמו התגובה התחתונה, אבל למעשה זה הרבה יותר מהר, ובגלל האפקט הקטליטי. וזה התגובה, מי שמכיר את המשוואות הכימיות האלה, בעצם רואים שזה תגובה כימית רגילה, זאת אומרת, זה חלקים שונים. האותיות האלה, A, A reverse, B, F, וזה אלה קבועי קצב, שבעצם אנחנו אומרים, זה דבר, אפשר למדוד את זה ניסיונית, אפשר לקבוע את זה, זאת אומרת, זה מהירות ההתקדמות של אותו קטע. אז זה הרקע, זה הבאקגראונד הזה, שזה גם יש לו את הוא גם מפיך, רואים את החיצים בשני הכיוונים. זה אומר שבעצם הוא גם יש לו את הקבועי קצב שלו, שהם יותר איטיים. בסך הכל יש לנו את המשוואות האלה שאנחנו רוצים לסמלץ, בעצם להריץ. אפשר להגיד, זה לא ממש סימולציה כי זה דטרמיניסטי. ברגע שאנחנו קובעים את תנאי התחלה ואת קבועי הקצב, יש לנו תוצאה. אגב, בעצם פה, מה שאתם רואים, יש E ו-N ו-T, אבל יכול להיות רשת, נטוורק של E'ים שונים למשל. יכול להיות N'ים שונים, אבל אצלנו למשל, פה אנחנו רואים, יש לנו שלושה E'ים שונים, N1, T'ים שונים, אז בעצם E הוא וקטור, ויש לנו רשת של לא רק קטליזה T1 מייצר T1, שזה אוטו-קטליזה, אלא גם יכול להיות ש-T1 מסייע ביצירת T2, שזה קרוס-קטליזה. ואז יש לנו רשת כזאת. אוקיי? ואז המשוואות הן ככה, שלפי זה יכול להיות לייצג פה אוטו-קטליזה או קרוס-קטליזה, ואני יכול לרשום את זה בצורה וקטורית. יש לי E, שלושה נניח באצלנו, שלושה עם שונים, זה וקטור E, ואז למעשה, T הוא גם וקטור, אז TT יוצא הוא מטריצה, ו-TTT זה מערך, זה קצת מסובך מבחינת התכנות, אבל בגדול זה לא בעיה, אפשר לטפל את זה בצורה גם מטריצית, כמו שאנחנו מכירים במעלה. ומה שבנינו, זה גם בעזרת סטודנט, שבנה לנו את הגוי הזה, יש לנו כמה מודלים, פה זה ארבעה מודלים, אז בגוי הזה אנחנו בוחרים איזה מודל להריץ, ונניח אנחנו בוחרים את הראשון פה זה one template, מה אנחנו מקבלים את הגוי הזה, בעצם פה בגוי זה מאוד נוח, אנחנו מכניסים
את הקבועי קצב, A, G, D, מכניסים את המספרים, מספרים מכניסים גם את ה... רואים את ה-E וה-N וה-T, זאת אומרת, תנאי התחלה. זאת אומרת, אז אפשר, אז לוחצים על run, והוא מריץ את את התוצאה, זאת אומרת, הוא מחשב את תגובת המערכת. אפשר בנטוורק, במה שאנחנו קוראים סדר שני, ה-TT עושה את הקטליזה, יש לנו פה משהו קצת יותר מסובך, ויש לנו, רואים, יש כאן גם בעצם שלושה E'ים, N1, T, אבל יש, למעשה זה אותו רעיון, רק בצורה וקטורית. פה אנחנו רואים בגוי, יש לנו את... קבועי הקצב של דיפוזיה, של איגציה, יש אינטייק, אאוטייק, תנאי התחלה שונים, לוחצים על זמן מקסימלי, רזולוציה של הזמן, ואז אפשר ללחוץ על run, ואז מריצים את הסימולציה. עכשיו, מה ש... רק קצת בדקה, הגדרה, איך בעצם מחשבים את מה שקורה, בגדול, אם יש לנו תגובה כימית כזאת, A ו-B נותנים C, והקבוע קצב הוא K, למעשה הקצב שנוצר C הוא K, הקבוע קצב, כפול הריכוז של A בחזקת אלפא, שזה מקדם, כפול B בחזקת בטא. זאת אומרת, זה בגדול, ובלי להיכנס את זה, ברגע שהם מבינים את זה, אז אפשר לחשב את כל השאר. ואז, בעצם זה הכל. למשל, להריץ את המשוואות האלה, בעצם יש לנו את זה, אפשר לחשוב על זה כקוד בכל קטע זמן של D-time, יש לנו A, E, N, T וזה, רואים, מי שמסתכל טוב רואה שיש גם עניין וקטורי, שה-E הוא וקטור, ולכן יש לי פה E, ויש לי פה E prime, ודברים כאלה, ויש לי סם, כי זה יכול להיות גם סקלרי, גם וקטורי. בפועל, למעשה, זה פתרון של משוואות דיפרנציאליות בשיטת אוילר. אוקיי? אני מודה, למעשה, זה כאילו כל קטע הזמן ורואים את זה בצורה פשוטה, אבל זה פתרון אוילר של משוואות דיפרנציאליות. ויש לולאה. נכון, אנחנו תמיד אומרים לסטודנטים שלנו במטלאב, אל תשתמשו בלולאות, אבל אין ברירה פה, כי המצב בזמן מסוים הוא תלוי בריכוזים, בתוצאות של הזמן הקודם, אין ברירה, חייבים להריץ את זה עם לולאה. כן. אוקיי, אני ניסיתי, היה לי יותר קל להריץ את זה ככה, כי יש המון משתנים ווקטורים וזה, אז נכון, וגם בכלים של משוואות דיפרנציאליות, אבל תכף אני אתייחס לזה, כי בסוף כן עברתי לשיטת רונקוטה, נכון, זאת לא השיטה הכי יעילה, כן עברתי ברונקוטה, אבל גם את הרונקוטה עשיתי כזה באופן עצמאי, לא השתמשתי בכלים של מטלאב של משוואות דיפרנציאליות, נכון. עכשיו, גם מבחינת התכנות, אני רק אזכיר פה כמה מאפיינים שהשתמשו מבחינת התכנות המטלאבי. אז קודם כל, רואים את הגוי שתכננו גם עם גייד, מי שמכיר, הגוי Design Environment, עם Handle Graphics וכל זה, ומי שמכיר את זה, וזה באמת נוח לשימוש. עוד דבר למרות שאולי יגידו שזה לא בסדר או כן בסדר, אני נוח לי להשתמש בסקריפטס, כי אז יש גישה נוחה למשתנים. מצד שני, לפחות החלקים הפנימיים, השתמש לי בפונקציות, כדי שיהיה שליטה, שלא יהיו משתנים שצפים. אחרי זה זה גם נוח כדי להפוך אותם למקס פיילס. ומה שכן, ברגע שיש הרבה משתנים שעוברים, או נוח גם להשתמש בסטרוקצ'ר כדי להעביר את האינפוטים והאוטפוטים של הפונקציה. רואים גם של סקלר, זאת אומרת, הקוד הבסיסי עובד גם על סקלר, גם על וקטור, הוא גמיש מבחינה הזאת, כדי ששלושה אים, שזה יהיה וקטור של אים, שלושה טים, וקטור של טי. יש עוד דבר שעשינו בריצת בגוי, אם אנחנו למשל מכניסים במקום ערך אחד לפרמטר, נניח חמישה ערכים בפרמטר, זה הופך אותו לווקטור של פרמטרים, ואז אנחנו כאילו מריצים אותו חמש פעמים, ואז מציגים ומשווים את התוצאות, זה משהו מאוד נוח להשוואה.
כמו שהזכרתי, באיזשהו שלב עברנו מפשיטת אוילר לפתרון של ברונקוטה, שהוא יותר יעיל, הוא פחות יפה מבחינה ויזואלית כשרואים את הקוד, אבל הוא באמת, הוא נותן אותן תוצאות, אבל בצורה יותר יעילה. יש כל מיני אילוצים של סימטריה, רק כדוגמה, אתם רואים פה בגוי, ש-D, למטריצה סימטרית, רק שישה ערכים, שלושה ערכים, אני לא קובע פה, כי הדיסוציאציה בין T1 ל-T2 הוא שווה לדיסוציאציה בין T2 ל-T1. אז יש כל מיני אילוצים של סימטריה שהכנסנו למערכת, ואולי, ואחרון חביב, אני אזכיר את העניין של הקודר, כי בגלל שזה לולאה, ולפעמים זה, הריצה לוקחת המון המון זמן, והפונקציה הזאת היא איטית, השימוש בקודר שהופכים את ה-M-file ל-Max-file, זאת אומרת, זה כאילו ב-C וזה, אז נכון, יש השקעה בקודר. לפעמים, אז פה הייתי צריך למשל לשנות גדלים, שיהיו גדלים קבועים. הייתי צריך, במקום שהיה פתוח, הייתי צריך לקבוע 3-9 וזה. מצד שני, אולי רק להדגים, למשל, בקודר, זה לפעמים עשה הבדל, זה סדרי גודל, שאתה במקום לשבת, זאת אומרת, במקום לחכות 20 דקות לתוצאה, אתה רואה את התוצאה תוך 2 דקות, וזה הבדל בין עבודה מיידית ושוטפת, ובין זה שאתה קם וזה, והולך לשלוט כוס קפה, ולא מספיק שום דבר. אז באמת הקודר באמת מאוד שימושי, וכמובן זה דורש שיהיו פונקציות, לפחות מבחינה פנימית. רק כמה תוצאות, למשל, הגרפיקה, כשמריצים את זה עושים run, הוא אוטומטי מייצר גרף למשל, אז פה קודר, אני מקפיד שכל האינפוט, הפרמטרים שהאינפוט יהיו כתובים למטה בטקסט, למשל זה תוצאה כאילו וקטורית עד כמה תנאי התחלה שונים, זה בטמפלייט אחד, שיש שלושה טמפלייטס למשל, יש T1, T2, T3, והכל כפונקציה של זמן. למשל, אחד הדברים שעשינו ופרסמנו, למשל, זה שערי לוגיקה. OR gates, AND gates, זאת אומרת, באלקטרוניקה שיש שער, שיש logic gate, או זה, או AND ו-AND. אז בעצם אנחנו עשינו את זה מבחינה כימית במערכת הזאת, אם יש לנו input הזה, או input הזה מקבלים, או שניהם, או פה זה אנד שצריכים שניהם, פה זה excluded or. זאת אומרת, בנטוורק הזה אפשר לעשות כל מיני טריקים כאלה. הכל באותו נטוורק, או עוד דוגמה, אנחנו עם קבוצה ניסיונית, כל הזמן רוצים להשוות עם תוצאות ניסיוניות, למשל זה דוגמה מהסימולציה, זה תוצאה אמיתית מהניסוי. ועוד דוגמה, אנחנו, כשיש לנו input ו-output, אנחנו רואים שיש אוסילציות, לפעמים הן דוחות, לפעמים הן ממשיכות, יש כל מיני תוצאות מעניינות, וזהו, יש חלק מהדברים פורסמו, חלק אנחנו עדיין ממשיכים במחקר, ואני מודה לאנשים שאני עובד אצלם ועובדים איתי, ומודה לכם על ההקשבה גם בשעה הזאת, אז תודה רבה לכם.